הייתם רואים, לא הייתם רואים את גרמי המדרגות שכאן. זהו ממש גרם מדרגות, כאן יש לנו רק 3 מדרגות שמוליכות אל פתח נוסף, וכשנעבור מעבר לאדון בפתח אנחנו נראה למעשה את הכניסה המקורית הרומית לכיוון הרחבה, לכיוון מזרח, אל הכניסה המזרחית, כמובן אל הסתרה המזרחית של הבזיליקה, ועליה נדבר עוד רגע. מה שהיה כאן למעשה זה עוד קיר רומאי מאוד מאוחר. אם תסתכלו כרגע על הקיר הזה שהתחלנו את השימור שלו, ולו שישרוד את החורף הזה, וגרם מדרגות מאוחר ששרד, אתם רואים שם ממש בפתח, מעל האישה בסגול. אז אנחנו כרגע מותירים אותו על כנו, אבל בהחלט יכול להיות שברבות הימים אנחנו נפרק גם את הקיר הזה, זה תלוי בהחלטות כמובן בין היתר של פתיחת האתר הזה, כן או לא. ותסתכלו כרגע על שתי האומנות שנשאו את השער, את הקשת, לא את השער כמובן, את הקשת, האחת מדרום ואחת מצפון. עכשיו לראות הרבה יותר ברור, הם נחשפו מחדש ועברו תהליכים של שימור. אנחנו בדרך כלל עובדים בדגש מאוד מאוד חזק לשימור תוך כדי עונת החפירות. הפעם עבדנו עם קבוצה בעיקר מגליל מערבי, תחום שימור בגליל מערבי, וסטודנטיות שעושות את הסטאז' שלהן מאוניברסיטת חיפה מתחום השימור שם. מי שמנהלת פה את השימור היא בוגרת האקדמיה לאומנויות ושימור בוורשה, יוליה בורדייביץ', והיא תמשיך איתנו ותנהל את זה בד בבד עם העיסוקים שלה בוושינגטון DC וגם בוורשה. אתם רואים את האיתור הנאה ביותר מהתקופה הרומית. שוו בנפשכם קשת שנמצאת מעליי, אין לה שום תפקיד אלא קישוטי, היא מסמלת את הכניסה אל הפורום עצמו. קשת נוספת ודאי רחבה יותר הייתה מהמבנה שישבתם עליו, אם תסתכלו כרגע אחורה, מהמבנה עצמו אנחנו רואים כרגע את הצללית שלו, את הצללית הצפונית. מצד ימין אנחנו רואים רק את היסודות הסימטריים, ממש 3 מטרים מימין לאיש שצועד כרגע במרכז, ובדיוק במקום שהם נמצאים הייתה קשת נוספת, ודאי מכובדת יותר. בואו ניכנס פנימה לבזיליקה.